טוב, אז רן, איך קונים דירה בגיל 29? איך קונים דירה בגיל 29? כן, קרה לפני 16 שנה. אני חייב לספר לך סיפור. האמת שאני קניתי דירה, את הדירה הראשונה שלי בגיל 27. 27? וואי, סליחה. אז למה היה לי 29 בראש? כי אני בן 29? אני לא יודע. פשוט אנוכיות טוטלית בפודקאסט הזה. כן. אז אני לא יודע להגיד לך איך קונים דירה בגיל 29, אבל... אבל 27 אתה יודע. אני כן יכול להגיד. תראה, זה סיפור קצת, בוא נקרא לזה ככה, סיפור קצת, לא רוצה להגיד הזוי, אבל זה סיפור שנקרא לזה ככה, חוכמה של אמא שלי. אתה יודע, תמיד אומרים שצריך לשמוע בכל אמא. אז מעשה שהיה ככה היה, בגיל 25, משהו כזה, עזבתי את בית ההורים, בדיוק סיימתי את הלימודים, עברתי לגור ברעננה בדירה שכורה עם מי שהייתה אז חברה שלי. גרנו שם שנה, בתקופה הזאת גם נפרדנו, ואז עמדתי לחדש את חוזה השכירות דאז ברעננה, ואז אמא שלי הנפלאה באה ואמרה לי, שמע, יאי בני, זה חברה שלי פה מוכרת דירה בהוד השרון, דירת שיכון קטנה פה בשכונת שרת, בוא תראה. זה פה, זה כמה רחובות מכאן. כן, הייתי אז בן 26, עברתי כאילו, מה לי ולהוד השרון, מה לי, אם כבר לגור איפשהו, אז תל אביב. כל החברים שלי גרו עוד בסחירות, מה לקנות דירה עכשיו? אני פותח שנייה איזשהו סיפור מסגרת, השתחררתי מהצבא בגיל 22, אוקיי? אוקיי. איך אומרים השיר הזה של הדג נחש, לא הייתי בקבע, הייתי בנחל, עשיתי שני שירות. וואו, כזה, אוקיי. השתחררתי בגיל 22. בחור קשוח. אני יודע. שנתיים, שר, עבדתי כמו חמור, עבדתי בארבע עבודות. מה, אתה מדבר בין 22 ל-24? כן, עבדתי בארבע עבודות, בסדר? אוקיי. גיל 22 ו-23, שנתיים, עבדתי כמו חמור, בשתי עבודות. בארבע עבודות, סליחה. עבדתי בפלאפון, בתור מציג מחירות. שם הכרת את אורי, שהוא הממשק שלנו. כן, אוקיי. בפלאפון עבדתי 11 שנה, את אורי הכרתי כמה שנים אחר כך, אבל לא משנה. עבדתי בתור מציג מחירות בפלאפון, זאת הייתה תקופה שמי שלא זוכר, אנחנו מדברים איתך על שנת 1999, שאנשים לא היה להם בכלל טלפון, זאת אומרת, אתה יודע, היו באים אליך אנשים, היית נותן להם את המספר סלולרי הראשון שלהם, איזה מין התרגשות סביב זה. כן, ממש ככה. עבדתי בפלאפון בבקרים, אחרי הצהריים עבדתי בתור שליח של פיצות, פעמיים בשבוע אימנתי ילדים באתלטיקה, מה שדיברנו מקודם, ובשבתות הייתי עובד במשחקיות, לא יודע אם אתה זוכר, כל מיני מקומות, כל הארקייד ודברים האלה? שחק אותה, יש ביגור איזושהי משחקייה, אלה, כן, כן, שיהיו לך ילדים אתה תכיר. כן, כן, כל הארקייד, יש לשחק אותה בעמק חפר. נכון, בטח שהיית ילד, זה הורים שלך. סביר. אז היינו מוכרים שם, אבא שלי עבד אז בחברה שמכרה אנציקלופדיות, אז היה לנו שם מין דוכן כזה, והיינו מוכרים בשבתות אנציקלופדיות, הייתי מקבל עמלות מאוד מאוד יפות. בקיצור, כמו שאתה מבין, עבדתי שבעה ימים בשבוע, משהו כמו 18 שעות ביום. בסדר? זה פחות או יותר היה. לא מתחרט, עשיתי הרבה מאוד כסף. וחסכתי גם הרבה מאוד כסף, ושלא תתבלבל, אני בתקופה הזאת גם ימנתי לעצמי, זאת אומרת, אחרי שעבדתי שנתיים, התחלתי ללמוד בבין תחומי, גם שכר לימוד לא פשוט. ההורים שלי, כן, זה יקר שם. ההורים שלי עזרו לי, אני לא אומר שלא, אבל את רוב השכר לימוד אני שילמתי, וכשהייתי סטודנט, אז נשארתי לעבוד רק בפלאפון, במשרה מלאה. לא משרת סטודנט, אתה יודע, כזה שבא פעמיים בשבוע. כן, משרה של 9-5-6. בקיצור, משמרות, אבל עדיין. משרה מלאה, 7-8 שעות ביום. ניהלתי אז חנות של פלאפון. מהון להון חסכתי הרבה כסף וגם קלקלתי את עצמי. וככה נוצר לי איזשהו סכום יפה כדי להתחיל. וכמובן, בגיל 27, אתה יודע, אתה בא לבנק, לוקח משכנתה בתור לווה יחיד, מסתכלים עליך כאילו נפלת מאיזשהו כוכב לכת אחר, אבל עדיין, נתנו לי. כמו שאומרים, נתנו לי משהו כמו 70% בזמנו מערך הדירה. אני אגיד עוד משהו, הדירות אז היו יותר זולות מאשר היום. קצת יותר זולות. אז זאת אומרת, כן, זה היה... אבל גם, שלא נתבלבל, אני לקחתי את הדירה עם 200 אלף שקל משכנתה. 200-300 אלף שקל משכנתה. כאילו, הם נתנו לך 200-300 אלף? כן. וואה, זה כלום. זה כלום. היום. נכון. אז זה היה הרבה יותר, אבל זה עדיין במונחים של... אבל תחשוב שאני חסכתי, כאילו גם כן, סכום מאוד מאוד נכבד, שאפשר לי להתחיל. נכון. וזה בעצם היה, אתה יודע, זה היה שילוב של הרבה מאוד עבודה קשה בתקופה שהשתחררתי מהצבא, והיה לי באמת את הזמן ואת הכוח לעבוד. אז עשיתי
הרבה כסף וגם חייתי טוב, אני לא מתבייש להגיד. ברוך השם. ותבונה של אישה מאוד מאוד חכמה שאמרה לי, זה מה שאתה צריך לעשות. וגם ביצים, לא מתבייש להגיד. טוב מאוד. וכל השילוב הזה ביחד, בגיל 27, הייתה לי דירה משלי, נכון? עם משכנתה, היה לי שותף סמוי שקוראים לו בנק הפועלים בזמן טוב. אבל עדיין, תשמע, אני לא חושב אבל ש... אבל הפרספקטיבה האחורה זה כבר דירה שכנראה שילמת עליה, זהו, בשבילך. מכרתי אותה, והתקדמתי לדירה יותר גדולה, נו, וכולי וכולי. זה מינוף, זה טוב. וכשהתגרשתי, אז גרושתי לקחה חצי מהדירה. אבל כן, בסופו של דבר, ככה...